רבותיי, הרבה פעמים יש קושי בחיים, יש קשיים בחיים, בן אדם רואה, רבותיי, יש מקלות בגלגלים, זה לא הולך, לא הולך. אנשים חוזרים בתשובה, הוא רואה פתאום, המצב הכלכלי, לא הולך, נופלים בפח, הפרנסה נהייתה תפוקה, אין מה לאכול. הוא אומר, בשביל זה חזרתי בתשובה, לפרנו של עולם, קרבתי אליך, זה מה שנתת לי. רבותיי, אני אספר לכם סיפור, להמחיש את העניין. במושב קוממיות, מושב קוממיות, מרכז הארץ, כולם מכירים. רבותיי, הייתה שנת השביתה, באותו שנה, יש שמה, היה שם בן אדם אחד מהאנשים שגרים במושב, היה לו בן קטן, בן שנתיים. רבותיי, הילד 42 מעלות חום, איבד את ההכרה, איבד את ההכרה, הולך לאבד את ההכרה, יותר נכון, 42 מעלות חום. הוא רץ איתו החוצה, בזמנם לא היה אמבולנסים, לא כלום. אין להזמין מוניות, לך תזמין מונית לכזה מקום. רבותיי, הוא רואה מונית בחוץ, פלא פלאות. הוא רץ למונית, אומר למונית, בית החולים סורוקה, הרגע. אומר לו נהג המונית, ידידי, אני מחכה לרב. מחכה לרב של קוממיות, הרב מנדלסון. אני מחכה לו, תמתין. בוא נראה מה הוא יגיד, הוא הזמין את המונית. מאון לאון הרב מנדלסון יורד, יוצא מהבית, רואה בן אדם במונית, מחכה עם תינוק, מעולף. 42 מעלות חום. אומר לו, כבוד הרב, תמתין, אני צריך את המונית לבית החולים סורוקה. אומר לו, הרב, צא החוצה, צא החוצה מהמונית. אומר לו, כבודו, תינוק 42 מעלות חום. אומר לו, הרב, ידידי, תצא מהמונית, השם יעזור שהתינוק יהיה בריא. הוציאו אותו מהמונית. רבותיי, הוא רואה את האשן של המונית נוסע, והילד שלו קודח מחום. הוא אומר, זה רבנים, זה תורה, זה תורה, זה יהדות. ככה זורקים את הבן שלי, הולך לי למות. חוזר הביתה, אומר לי, אשתו, אני לא יכול לראות את התינוק. שם אותו על המיטה, בורח לשדה. הוא אומר, איזה רבנים, ככה הבן שלי הולך למות. לא רוצה לראות במיטתו. רבותיי, הוא יוצא החוצה, הוא יוצא, ואחרי כמה שעות החום עבר, ורבותיי, הילד חזר לאיתנו. 20:00, מקבל דפיקות בדלת. הוא רואה את הרב של קוממיות אצלו בדלת. כן, כבוד הרב, שלום וברכה. אני לא מבין אתכם, אתם הרבנים. אתם הדתיים ככה מתנהגים. אמר לו, בשביל זה הגעתי. באתי להסביר את עצמי. הוא אומר, תראה, אני אחראי על כל השמיטה. באותו שנה אני הייתי אחראי. ובשנה הזאת, רבותיי אמרו לי, שאתם יודעים, אצל האשכנזים אוכלים רק תפוחי אדמה. ותפוחי אדמה ומצות בפסח, זה מה שאוכלים. ואמרו לי, אין, באותו שנה לא היה תפוחי אדמה. אמרו לי, הגיעה אונייה, יש לך שעה לתפוס אותה. תביא את הכסף, תרוץ. רבותיי, הזמנתי מונית מאתמול. בשביל להגיע בזמן היעוד, אמרתי, ריבונו של עולם, אני יודע שהיצר יעמוד לי באחד הגלגלים, באחד הצמתים, אבא שבשמיים. תעשה טובה, ריבונו של עולם, שאני אצליח להביא את התפוחי האדמה לכל עם ישראל. הוא אומר, כשיצאתי החוצה מהדלת וראיתי אותך, הבנתי שהנה היצר עומד באיתנו. רבותיי, כשאני ראיתי את זה, הבנתי שהיצר הוא כמו עשן. כשהולך העשן, המסך מתפזר, רואים את התמונה. הבנתי שזה שום דבר. רבותיי, אמרתי לך, תהיה בחוץ. ואני אסע, וכך היה. לא שכל אחד ייקח ריזיקה על עצמו. רבותיי, זה אמונה שהיה של הרב מנדלסון. אבל רבותיי, יסוד אחד למדנו. לפעמים בן אדם מרגיש מקלות בגלגלים. תדע לך, הכל עשן. תעלה חזק. תמשיך הלאה. תראה שאתה מגיע. רבותיי, היה יהודי. איש עסקים גדול, איש עסקים גדול, הגיע לרב שלו, אמר לו, כבוד הרב, העסקים שלי בצניחה, הכל צונח, המניות יורדות, אני מרגיש שאני הולך להתרסק, כבר הווילה שלי, כבר אני הולך, אני מרגיש שהכל לא מקורקע. אמר לו, כבוד הרב, חיזוק אחד קטן. אמר לו, מה איזה חיזוק אחד קטן? מה אני אתחזק? אמר לו, אתה מתפלל ערבית בערב? אמר לו, כן. אמר לו, כל יום? אמר לו, מה אתה עושה כשאתה מתפשל לך? אומר לו, אני מתפלל בכותל, בבית, בקיר.
אומר לו, ידידי, תתקבל על עצמך. אני כל ערב מערבית במניין. עסקים לא עסקים, אני ערבית במניין. רבותיי, הוא אמר לרב, אני הולך על זה. חצי שנה הוא עומד בזה. אבל יום אחד, רבותיי, יש עסקים לעסקים. כוח הרגל עושה את שלו. הוא גמר את העסקים, 12 בלילה. הוא מגיע הביתה, יושב על המיטה. הוא עלה על המיטה, מתחיל לגלגל את היום. אנשים מתחילים לגלגל את היום, מה היה? מתגלגל לו, הגיע לו בגלגל לערבית. אפ! לא עשיתי ערבית. אומר לאשתו, ריקי היקרה, מה עושים? אני עייף, שפוך, בא לי לישון. אין, בא לי לישון, אני עוד שנייה צונח, אני כבר במטוס. תקום עכשיו לערבית, נחפש ערבית במניין, ארצות הברית. איפה אני נמצא עכשיו? שטיבל עכשיו, איפה אני נמצא? לא, אבל קבלה זה קבלה. הוריד את הפיג'אמה, שם בגדים, אחד בלילה, יוצא, יורד למטה לכיוון האוטו. בא להתניע את האוטו, שתי קושים מתנפלים אליו. רבותיי, שתי קושים מתנפלים עליו. אומרים לו, את הכסף או החיים שלך? אומר, רבותיי, אין לי פה שום כסף. נתנו לו מכות רצח, איפה הכסף? או החיים, שברו לו את כל הכתף. אומר, ריבונו של עולם, זה התורה וזו שכרה. ברגע האחרון, הוא מצליח להציל, להזיק אמבולנס. לוקחים אותו לבית החולים, מצב קשה. ריבונו של עולם, רציתי להתחזק תפילת ערבית. מה רציתי? להתחזק תפילת ערבית. זה מה שרציתי, זה מה שמגיע לי. נשבר לי כל הכתף, כל העסק. רבותיי, הוא הגיע לבית חולים, חדר ניתוח ישר. איך שהוא נכנס לחדר ניתוח, הרופאים יוצאים אחרי חצי שעה. אומרים, חבר'ה, רבותיי, ניצא לו החיים, נס חיים. אמרו לו, שאל מה קרה? מה קרה נס חיים? אמרו, תשמע, עשינו לו צילום רנטגן על כל הגוף, על כל הפלג העליון. ראינו שכל העורקים היו סתומים. רגע לפני דום לב. רבותיי, אם אולי היה קם, קום למות על המיטה, קום למות כאן, הוא היה מת על המיטה. רבותיי, ניצא לו החיים. רבותיי, הוא התחזק חיזוק אחד קטן. הוא קיבל על עצמו תפילת ערבית. מה הוא התקבל? הוא חשב, אני עושה למען ריבונו של עולם. ריבונו של עולם אמר לו, אתה חושב שאתה מקבל את זה בשבילי? הצלת את החיים של עצמך. רבותיי, כל אחד ייקח לעצמו. קושי, רבותיי, קושי אפרים קטן. תזכרו מרות. רות היה לה קשיים. אבל היא תפסה חזק. היא אמרה לריבונו של עולם. אמרה לנעמי, באשר תלון ילון, באשר תלכי אלך, איפה שאת, אני איתך באש ובמים. אתה אומר לריבונו של עולם, באשר תלין, אני איתך, באשר תלך, אני איתך. מה יוצא מזה? דוד המלך, מלך המשיח, דורות של מלכים. רבותיי, כל אחד ייקח לעצמו חיזוק אחד קטן, גם בקשיים, גם בזמנים הקשים, וכל אחד יצליח בדרכו ויעלה מעלה מעלה.